את מפלגת העבודה האמיתית, את בשר מבשרה של מפלגת העבודה. מה הטיקט שלך? מה את הולכת לעשות? אני נינה למייסדי הארץ הזאת, ואני יותר לא יכולה לראות מה שקורה כאן. ולכן אני מתמודדת בפריימריז של מפלגת העבודה. אני הולכת לטפל בשלושה נושאים מרכזיים שאני אגיע לכנסת. אחד, בנושא התעשייה והכלכלה. אני הולכת לטפל ולקדם עסקים קטנים ובינוניים, ולעזור בנגזרת של מעגל התעסוקה, הגדלת מעגל התעסוקה. שלום, מלחמה אמיתית על השלום, עד שיהיה הסדר מדיני אמיתי. אני הולכת לטפל בנושא הדמוקרטיה. אני לא יכולה לראות את השחיקה בדמוקרטיה, ויש דרך לטפל בעניין הזה. גם דרך שינוי שיטת הממשל, גם דרך טיפול בתופעות איומות כמו תג מחיר, ולנו אסור לוותר על הדמוקרטיה. במיוחד בזמן הזה אנחנו צריכים אנשים טובים בכנסת, ולכן אני רוצה לראות את הילד בכנסת הקרובה. התחלתי את הקריירה הפוליטית שלי לפני 22 שנים עם יצחק רבין, שהיה אחר כך ראש ממשלה. שם למדתי איך משנים את סדרי העדיפויות, וכמה בעצם קל לטפל בכל מיני עניינים שכל הזמן אומרים לנו שנורא מסובך וקשה לטפל בהם. אבל כשיש החלטה, כשיש מנהיגות, כשיש אומץ, כשיש נחישות, אין שום בעיה לטפל בכל מה שרוצים. אני ראיתי מה זה מנהיגות עם אומץ ונחישות, ואני יודעת לעשות את זה. אני מחכה לקול שלכם.